השיב ואמר להם, לא הנכנס אל הפה מטמא את האדם, אלא המופרש מן הפה, זה מטמא את האדם. אחד מתלמידיו של ישוע ביקש ממנו לבאר להם את המשל. השיב ישוע, אינכם מבינים שכל מה שנכנס לפה יורד אל הבטן וממנו מופרש להפרשות? אבל הדברים היוצאים מן הפה נובעים מן הלב, ואלה מטמאים את האדם. כי מן הלב נובעות מחשבות רשע, רציחות, ניאופים, חמדנות, עדויות שקר וגידופים. אבל אכילה בלא נטילת ידיים אינה מטמאת את האדם. קודם כל המושג ברית חדשה זה לא המצאה של הנוצרים. ראשיתו בירמיהו, נדמה לי פרק ל"א, שמדובר בעצם על החידוש של התחדשות הדתית של עם ישראל אחרי החורבן. ברית חדשה כמו ברית חדשה בין השם לעם ישראל, או לשארית הפליטה הנבחרת של עם ישראל, שהיא בעצם חידוש התורה, חידוש חיי התורה בצורה של פרשנות חדשה ומחויבות חדשה. עבודת האדמה, הנוף של הארץ, הצומח והדומם, היוו השראה למשליו של ישו. הרבה פתגמים השגורים בפינו היום, כגון טול קורה מבין עיניך או אין נביא בעירו, מקורם במשלים האלה. בהומור, בכישרון רב על גבול הגאוניות, ישו העניק למושגים פשוטים לכאורה של החיים בכפר מורכבות ומשמעות עמוקה. בשבת השנייה לספירת העומר עבר ישוע בשדה קמה. באותה העת תלמידיו היו רעבים והחלו לקטוף שיבולים למולל אותם בידיהם ולאוכלם. ראו זאת הפרושים ואמרו לו, הנה תלמידיך עושים מה שאסור לעשות בשבת. בטרם נפרד מהם, ישו סיכם דבריו באמרתו המפורסמת, השבת ניתנה לאדם, ולא האדם לשבת. הוא יצר דוגמה של דרך חדשה בתוך היהדות, לא מחוץ ליהדות, הוא לא יצא מן היהדות. אין ספק שהתנועה היהודית הבראשיתית של הנצרות הייתה שונה באופן מהותי מהנצרות כפי שמוכרת לנו, מכל גרסאותיה, אם הפרוטסטנטית, הקתולית, או הפרבוסלבית, או היוונית, אורתודוקסית. היא הייתה מאוד יהודית. הנוצרים הראשונים, התלמידים של ישו, בחייו ולאחר מותו, הם היו יהודים לכל דבר, והיה חשוב להם להיות חלק אינטגרלי מעולם היהודי, וכך הם ראו את עצמם. הנצרות צומחת מתוך היהדות, היא בבסיסה בשר מבשרה של היהדות. אבל הדבר שאולי הכי מצביע על היחסים בין יהודים נוצרים ליהודים רגילים באותה תקופה, זה